Breakfast is total cramim. את מוזמנת להצטרף לערוץ היוטיוב שלי. יש לי ערוץ יוטיוב ושם אני, בכל מקום שאני נמצאת, יש לי, אני לא קוראת לזה מועדון ארוחת הבוקר, אבל זה בתי מלון וארוחות וכאלה. איך זה נקרא? אקלקטיקום. זה מיוחד כי זה ערוץ אקלקטי. אני אסתכל. כן, אז את מוזמנת, אני אשמח מאוד שתצטרפי למנויים שלי. זה חינם. אני אסתכל. יש שם כל מיני דברים מעניינים, לא רק אוכל. לכתוב לך את זה? או שתזכרי, אקלקטיקום באנגלית. באנגלית. איזה דברים. אז אפשר לצלם אותך? לא, לא. לא? לא, זה היה בצחוק, סתם, אני גם מתלהב. כן, באמת מלהיב. נאפי. חומוס, טחינה, סלט, חומוס גרגירים, סבחה. ואזור הגבינות. אתה תפילו מי.